שלום לכולם שם בישראל הקטנה, מה שלומכם? אלי ואביגיל, בוגוטה, קולומביה, ממש מתגעגעים אליכם. חלק מהעבודה באג'ל אמרו לנו לצרף דורות ראשונים, אז צירפנו לנו בעזרת אג'ל כמובן דור ראשון שקוראים לה אליאנה, שנולדה לפני כשבועיים בערך. תגידי שלום. היא נרדמה, לרוב ניסיונות צילום. אנחנו קורפורד דירקטור באג'ל, הצטרפנו לאג'ל לפני 2.5 בבית של אלכס ויעל, במצגת אצלם בבית. מיד הבנתי את ההזדמנות, לי לקח עוד איזה חודשיים, אבל הבנו מיד את ההזדמנות, הצטרפנו. האמת היא שאני הבנתי מיד את גודל השעה שיש לי כאן הזדמנות לשווק מוצרים שהם פורצי דרך בתחומם, תזמון שמעולם, לא יודעת מתי פעם הבאה תהיה לי הזדמנות להיות בתזמון שכזה, וכל מה שנותר לנו לאלי ולי פשוט להתחיל לפעול ולעשות. התחלנו לפעול ולעשות לא לבד, התחלנו לפעול ולעשות יחד עם החברים הטובים שלנו, עם דודי וגלית זייתוני, עם עוזי ואלה דוד, עם בני וגילה ועוד הרבה חברים טובים שהגיעו איתנו בדרך. בעזרתם המדהימה לאורך כל הדרך של שי ויפה סמואל, האפליינים המדהימים שלנו, שהפכו להיות משפחה. פעלנו בארץ. בעזרתם למעשה הגענו לארגון אדיר של למעלה מ-30,000 איש, 31,000 איש, בכל יבשת אפשרית. בעיקר בדרום אמריקה. בעיקר בדרום אמריקה, יש לנו כאן ארגונים בצ'ילה, יש לנו ארגונים בארגנטינה, מתאבים, בברזיל, בבוליביה. בקולומביה. קולומביה כמובן. לא את הגול גלן צריך לשמוע. החלטנו בערך לפני שנה להעביר את מרכז הפעילות שלנו מישראל לדרום אמריקה, והחלטנו להגיע לקולומביה, לבוגוטה קולומביה, מסיבה מאוד פשוטה. קולומביה הייתה אז המדינה היחידה שפתוחה בדרום אמריקה, גם היום, אבל השנה זו שנה של דרום אמריקה, עומדות להיפתח משהו כמו 6 מדינות השנה בדרום אמריקה, וההזדמנות הזאת לא תעבור לידינו. אנחנו החלטנו לקחת את ההזדמנות הזאת בשתי ידיים ולהצליח. זה לא שאלה של האם אג'ל תצליח או מתי אג'ל תצליח, לא, זו כבר לא השאלה. אג'ל היא חברה מדהימה, עם מוצרים שהולכים לכבוש כל שוק אפשרי. השאלה היא מי בתוך אג'ל יצליח. מי? מי שיעשה בדיוק את מה שצריך לעשות. בלי בכי, בלי נהי, פשוט עשייה, עשייה ועשייה. עם נחישות והתמדה. וכמובן חלימה, אבל גם עשייה, כמו שאביגיל אמרה. לכו אחרי החלום שלכם. חלומות מתגשמים בסופו של יום. הנה בבקשה, זאת ההוכחה. אליאנה הקטנה והמדהימה הזאת הגיעה אלינו, ומי שמכיר אותנו יודע שבעצם זה סיום של מסע של 10 שנים ארוכות, אפשר אותך לילל, סליחה, של 10 שנים ארוכות, שבסופם הגיעה אלינו אליאנה וחיכתה לנו לא במקום אחר אלא בקולומביה, והיינו צריכים דרך אג'ל להגיע לקולומביה כדי שהילדה המדהימה הזאת תיכנס אלינו לחיים. אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לגלן ג'נסן שיושב שם בקהל. תודה רבה גלן. תודה רבה. We love you very much, thank you very much. You changed our life forever. ולכם, לאנשים שיושבים שם באולם, אנחנו אוהבים אתכם, מתגעגעים אליכם. אתם הקבוצה הכי מדהימה. בעצם כל אג'ל אפקט, כל מה שקורה היום בעולם, רוב מה שקורה היום בעולם יצא מהמדינה הקטנה הזאת, מישראל, מאג'ל אפקט. אז תנו לעצמכם מחיאות כפיים סוערות. אנחנו אוהבים אתכם ונתראה בקרוב. להתראות בקרוב.